לחי. תגיד, נו, נצל את ההזדמנות. לאום לאומה. לאום לאומה. לא, תשמרו על עצמכם. לחשוב עליכם, להגיע, לשחרר נסיעה טובה, ותמיד לראות אתכם בקרוב. אמן. חי. תודה רבה לכולם, תודה על כל האירוע, היה יפה, היה טוב חודש שלם, הספקנו לראות את כולם, נהנינו לראות את כולם ממש, נהנו להכיר מחדש את המשפחה ולהתחבר. איך היה? קשרו בסקייפ. איך היה? כיף לנו היום? ובכלל כל הזמן שראיתי כל החברות הזאת. שיר. זה שיר מלוטי. תוציא לשון. יאללה, רוצה להגיד משהו? אין לי מילים. רגע, אני אתנרס, יש פה הרבה רעש. תהיה לכם מזכרת טובה, מילים. תסתכלו על זה. תודה. רחל, עכשיו תורך. אני שמחה מאוד שבאתם. תודה. אני שמחה מאוד שהבנות התחברו, והם התחברו פה מאוד יפה, ואני באמת מקווה שנשמור על קשר בסקייפ, ונורא נהננו. גם אנחנו, תודה רבה על היום. נורא נהננו. נכון? עדה, את רוצה להגיד משהו לשני? תגידי אם היה לך כיף. היה לי כיף שבאתם. לא שומעים אותך. דברי בקול רם. היה לי כיף שבאתם לבית שלנו, והיה לי כיף שבאתם לבית שלנו. רוני, את רוצה להגיד משהו? לא. רוני? רוני! רוני! אני מקווה שלא נחכה עוד 5 שנים עד שתגור עוד פעם. זה שנה וחצי עברה מה... לא, שנה וחצי לא, נראה לי יותר משנה וחצי, אבל כן. 3 שנים. 3 שנים. יכול, זהו, והכל רק בשמחות. ובהצלחה כמובן, בעבודה שלך ובעבודה. תודה רבה. תחזור ותצליח. תודה.